להגיד בוקר לא כל כך טוב, ותלמידים קשים מאוד מאמסטרדם, בעצם בוצע לינץ' ואוהדי, מאות אוהדי מכבי תל אביב שהגיעו לאמסטרדם, למשחק בין מכבי תל אביב לאייאקס, הם הוצפו, אפשר להגיד, במספר מוקדים בעיר לאחר המשחק, אבל אפשר להגיד שזה מערב מתוכנן, על פי הדיווחים מדובר ב-500 פחות או יותר תוקפים ממוצא מרוקאי וטורקי. תכננו את זה כבר במשך יומיים, כבר מהשישי לנובמבר, התכנסו במקבצים של בין 5 ל-10 אנשים בסמטאות וביציאות מתחנות רכבת שונות, במיוחד סביב כיכר דם המרכזית והרחובות הסמוכים למלונות של ישראלים. יש סיכוי מאוד גדול שגם הם עקבו אחרי הטיסות שהגיעו מישראל, הם בדקו בעצם את הטיסות, כשהם נחתו, ככל הנראה הם עקבו אחרי האוהדים גם לבתי המלון בעיר. כלומר, מערב מתוכנן, צריך להגיד לי. מערב מתוכנן, היה להם מידע מדויק, היכן לחכות, וברגע שהם הבחינו בישראלים, הם תקפו אותם רעולי פנים עם דגלי פלסטין, בועטים, מכים, באגרופים. על פי הדיווחים כרגע, לפחות 57 אנשים נעצרו. הרשויות המקומיות התקנו את משרד החוץ על בערך בין 10 ל-12 פצועים שפונו לבתי החולים. לצד כמה אוהדים שמוגדרים כמנותקי קשר. כן, צריך להגיד, עכשיו כרגע זה 7 מנותקי קשר. נכון, נכון לעכשיו זה 7 מנותקי קשר. המשטרה ההולנדית בעצם השאירה את האוהדים ללא כל ליווי אחרי שהם יצאו מהאצטדיון. אנחנו נגיד שיש עזרות מסע לישראלים, בייחוד אחרי 7 באוקטובר, להצניע כמה שיותר סממנים ישראלים, יהודים. ולקח למשטרה באותו רגע שעה להגיע, זה המון. ובאופן חריג גם צה"ל פרסם הודעה בוקר שהוא נערך באופן מיידי להוציא משלחת חילוץ, אז הולכות לצאת פחות או יותר 3 משלחות חילוץ, 3 טיסות חילוץ, ממש בסביבות השעה 8:30 בבוקר יצאה טיסת חילוץ הראשונה עם כוח מצומצם של פיקוד העורף, שהוא יגיע ראשון לאמסטרדם, הוא צפוי להגיע ממש בשעה הקרובה לאמסטרדם כדי לגבש את תמונת המצב. בשעתיים הקרובות במקרה הצורך יסתקוע חילוץ נוסף עם מטוס לחיל האוויר שכולל 10 אנשים, רובם כוחות רפואה ואנשי אבטחה, וגם פיקוד העורף המרוכים לקלוט עד 10 פצועים. הכוחות גם נערכים להגיע לבתי חולים בהולנד וגם ללוות פצועים. גם מנהיג הקואליציה בהולנד, חירט וילדרס, פרסם ברשת X את ההודעה שזה ממש פוגרום ברחובות אמסטרדם. הוא אומר, הפכנו לעזה של אירופה, מוסלמים עם דגלי פלסטין, צדו יהודים, אני לא אקבל את זה לעולם לא. הרשויות עיסו באחריות על כישלונן בהגנה לאזרחי ישראל, לעולם לא עוד. כמו כן, גם חברת ארקיע נערכת לטיסת החילוץ הראשונה שתצא מחר ביום שבת בשעה 7 בבוקר, וגם נערכת להוסיף טיסות נוספות. גם מטעם אל על, ממש לפני זמן קצר, אמרים מטוס של אל על שצפו למחות בשעה 2 בצהריים בהולנד, ויחזור כבר באותו יום, כבר היום, לישראל. ושימו לב גם, הייתה התראה מאוד ספציפית שהוציא אמש משרד התפוצות, גורמי הביטחון פנו לרשויות בעצם בהולנד. והם לא נענו. מה זה? והם לא נענו לאזהרות של המוסד, של השב"כ. נכון, הכוחות בעצם שהבטיחו לפעול, בפועל הם לא באמת נערכו, הם נכשלו במשימת הגנה על אזרחי ישראל שמועדים כדורגל. ההתראות הועברו בעצם לשב"כ, למשרד ראש הממשלה, שהעבירו את ההתראות האלה לכוחות ביטחון הולנדים המקומיים, ופשוט לא הצליחו, נכשלו במשימה להגן עליהם. האירועים יצאו בשליטה בסביבות השעה 2:30 בלילה שעון ישראל, ובעקבות האירועים מאמסטרדם גם צה"ל אוסר על כל המשרתים בחובה ובקבע לטוס להולנד עד הודעה חדשה. כל משרתי צה"ל שנמצאים כרגע בהולנד נדרשים לחזור מיד ארצה. אנחנו גם יכולים לדעת, אני יכולה להגיד שהאירועים האלה שהתחילו כבר לפני יומיים, אנחנו היינו עדים לזה שהרביצו באלימות לאוהדי מכבי, לקחו מהם את הדרכונים, פרסמו את הדרכונים האלה ברשתות החברתיות. אנחנו מדברים על יוצאי צבא מילואימניקים שעכשיו חשופים לאיומים. אירוע בסדר גודל כזה לא נראה על אדמת אירופה כבר המון המון שנים. כלומר, לפני יומיים זה התחיל, אף אחד לא חשב שזה יגיע לרמות כאלה, ליבי. נכון, לפני יומיים אני יכולה להגיד שאני הייתי בעצמי עדה מחברים משותפים לשני ישראלים שהגיעו למשחק וערבו להם בערך 20 פלסטינים, התחילו להרביץ להם, גנבו להם את הדרכונים, הם נכנסו לאיזשהו קזינו הראשון שהם ראו, והמשטרה סגרה כמובן את הדלתות, הפורעים חיכו להם בחוץ עם סכינים, מדובר אז על סדר גודל של 50
פורעים, הם כבר ידעו למה הולך להיות, הם נערכו לכל האירוע הזה מראש. כן, ליבי, וצריך להדגיש שמשרד החוץ וחדר המצב עמלים על למצוא את הישראלים. אנחנו רואים גם את הטלפונים שלהם על הצג, על מסך הטלוויזיה צריך להגיד, והם עמלים גם בטיסות חילוץ, ובאיזה אופנים עוד משרד החוץ מנסה להביא את הישראלים. אגב, גם כן. חשוב להגיד, גם חברת פלאפון, אני בדיוק מקבלת הודעה, חברת פלאפון מודיעה שהיא מתגייסת לסייע לישראלים שנמצאים באמסטרדם, היא תאשר ללקוחות החברה שנמצאים בעיר לבצע שיחות בחינם במהלך סוף השבוע כדי להיות בקשר ולהציל את המשפחות שלהם. זה גם איזשהו עדכון שחשוב לציין. אנחנו בהחלט נמשיך לעדכן בכל האירועים החשובים. כרגע זה תמונת המצב נכון לעכשיו. ליבי, בואי נדבר על הרשויות בהולנד. איך הם מתייחסים לזה? אני חושבת שהרשויות בהולנד נמצאות כרגע בהלם מוחלט. כבר הציבו, אחרי כל מה שקרה, הציבו אנשי ביטחון בעיר, בעצם בשביל למנוע עוד איזה שהם התלקחויות. אנחנו מדברים על אנשים שמפחדים לצאת מהמלון, מפחדים לנסוע לזה תמופה. מדובר על אירוע חמור ביותר, ואני חושבת שכרגע ההולנדים שהתעוררו קצת מאוחר מדי, ישלמו על זה גם בעצמם מחיר, כמו שראינו מה שחירט וילדרס פרסם. כרגע הם מנסים לקחת את השליטה לידיים, אנחנו כמובן נעדכן ונראה איך זה יראה בהמשך. ליבי, תודה רבה, ממש חמאס, סניף הולנד. תודה ליבי. ממש, תודה.